יחד לב ולב נפתח ונראה את האור שבשמיים יחד לב ולב נפתח בתקווה לאהבה איך שהלב נפתח היי בנות, מה שלומכן? אני רוצה להראות לכם משהו מקרוב, אז בואו אליי. אני רוצה בעצם להראות לכם, כל כך הרבה נתקלתי בשאלות לגבי איך למרוח לק בצורה נכונה, ואני רוצה להראות לכם את השיטה שלי, את הטיפ שלי למריחת לק. אז תסתכלו, בואי נגיד שזה הציפורן שלנו. כשאני באה למרוח לק, למרבית הבנות יש כאן בעיה. זאת אומרת, הן מתחילות למרוח את הלק וכל האור מסביב לציפורן מתלכלך. השיטה שלי, הטיפ שלי אומר ככה, לחלק את הציפורן לשלוש. זה אחד, זה שתיים וזה שלוש. זאת אומרת, אם עכשיו אני לוקחת את המכחול של הלק, פותחת בקבוק לק ואני באה למרוח לק ללקוחה. אני לא מתחילה מכאן. הרבה מאוד מהבנות מתחילות מכאן ומורחות, ואז הכל נוזל שם והכל מתלכלך. אני מתחילה מהמרכז ומזיזה, מזיזה, מזיזה ומושכת. ואז אני הולכת לצד השני, מתחילה מפה, מזיזה, מזיזה ומושכת, והולכת לכאן, אותו דבר ומושכת. עכשיו זה נראה נורא יפה ככה בציור וזה, אז אתם כבר מכירות אותי, אני הולכת להראות לכם על כל מיני סוגים של ציפורניים, ציפורן עגולה קצרה, ציפורן עגולה ארוכה, ציפורן מרובעת קצרה, על מנת באמת שתבינו. עכשיו באמת הרבה, היום אנחנו משתמשות בלק ג'ל, ולק ג'ל אין צורך למהר, הנחתם? אל תמהרו, הוא לא מתייבש באוויר. תזיזו לאט לאט, אתן שולטות בחומר ולא הוא בכם. לעולם לא להתחיל לק מפה ולמרוח. אז בואו נעבור לסרטון ואני אראה לכם בדיוק איך אני עושה את זה. אז כמו שאמרתי, אנחנו מחלקות את הציפורן לשלוש. אני מניחה את הלק כאן ואני שולטת בו, אני מזיזה אותו. אין מה למהר, זה לק ג'ל, זה לא מתייבש, אז אתם יכולות למרוח ללקוחה לאט ולא ללחץ. אני מתחילה מכאן ואני מזיזה. זה האחד שלנו, כמו שהראיתי לכם בתמונה, ואני מושכת. עכשיו נשאר לי בעצם שתיים ושלוש. אני מסובבת את הציפורן של הלקוחה, מותחת את האור, ושתיים. גם מפה, הטעות שלכם שאתן מתחילות מכאן, ואז כל האור של המרוח מתחילים מכאן, ואני שולטת, ואני מזיזה לאט, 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 מזיזה ומושכת. האור של הנקי ולא מלוכלך בג'ל או בלק. צד שני, זה השלוש שלנו. מכאן, מזיזה, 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 אני שולטת ומושכת. וסיימתם. וזו מריחה נכונה. לא להתחיל אף פעם מפה בנות. תמיד מכאן ולהזיז, להזיז, להזיז, וככה אתן שולטות בלק. אז זהו. כמו שהראיתי לכם, אני מתחילה מהמרכז, לא ממהרת, דוחפת, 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 עד, ממש עד אזור הסי, ומושכת, פורסת, פותחת את כל המכחול ופורסת, הולכת לשתיים, דוחפת, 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 ומושכת, לא למהר, לפתוח את המכחול. הולכת לשלוש, מכאן, לא מכאן, מכאן, דוחפת, דוחפת, מזיזה ומושכת. והציפורן של הלקוחה נקייה, האור של הלקוחה נקי, לא מרוח, לא נגעתי בה ומרחתי את זה מההתחלה. זה כמובן שכבה ראשונה, אבל ככה צריך למרוח. אז בוא נראה את זה על ציפורן קצרה ומרובעת. אני מתחילה מהמרכז, דוחפת ופותחת את המכחול ומושכת. עשיתי את אחד, כמעט גם את שתיים ואת שלוש. צד שני, מותחת ללקוחה את האור,
דוחפת, לא מתחילה מהאור ומושכת. שלוש, מכאן דוחפת, דוחפת ומושכת. בואו נראה את זה על יותר גדול, וגם ציפורן מרובעת. מהמרכז, אין מה לדאוג, זה לא מתייבש, זה לא כלום, אל תמהרו בכלל. מהמרכז, אני דוחפת, אני שולטת בלק, הוא לא נוגע באור של הלקוחה, ומושכת. אני הולכת לשתיים, מסובבת לה את האצבע, מותחת פה את האור. אני נמצאת בשתיים, אבל אני פורסת את המכחול ומושכת. מחליקה, ואני הולכת לצד שלוש מכאן ומושכת, ואותו דבר פה, ובצורה כזאת צ'יק צ'אק אתם מורחות את הלק על גבי הציפורן ולא מלכלכות את האור של הלקוחה. שהציפורן יותר קטנה במבנה ברוחב, אז זה הרבה יותר קל, כי אז אתם פורסות את המכחול בצורה כזאת, וזה פשוט נפתח על כל גבי הציפורן, ואז אין שום בעיה. וציפורן רחבה, כי זה אגודל, שמה, ודוחפת, דוחפת, דוחפת, ומושכת. ואני הולכת לשתיים, מכאן דוחפת, דוחפת ומושכת. סיימתי את שתיים, סיימתי את אחד, הולכת לשלוש ומושכת. כל הציפורן מכוסה בלק, לא נגעתי באור של הלקוחה, המריחה נקייה, וזה רק שכבה ראשונה. בשכבה שנייה, מכאן דוחפת, דוחפת. אתן רואות שעל ציפורן קצרה אני פותחת את המכחול, ואז הוא כמעט מכסה את הכל, וכמובן עושה סגירה. טיפה יותר רחב כי זה לא עוזרת. מכאן דוחפת, דוחפת. כשאני עושה את התנועה הזאת אני שולטת בלק ולא הוא שולט בי, ומתפזר על האור של הלקוחה. הולכת לשתיים ומושכת, ושלוש, ושכחתי סגירה, סגירה. תראי כמה הזמנות יהיו לך על הגוון המדהים הזה. הוא כבר לא חדש. באמת, משגע. נכון, מהמם. זה כאילו אנחנו פותחות רשמית את הקיץ. את הקיץ. צבעי הקיץ. רגע, הכל בגללך, כמעט תכלכתי אותך. מכאן, דוחפת. סיגל, נכון שאני אלופה? מדהימה. הלקוחה הזאת, מה זה קמצנית במחמאות? היא יותר אוהבת את הנאטי מאשר אותי. עוד פעם את מתחילה איתנו. וכל פעם אני, בטח ראיתם אותה כבר בסרטון אחר, בכל זאת מחמיאה נורא נורא לנאטי, והיא גורמת לי כל הזמן לקנה. כי אני מאוד רכושנית כלפי הלקוחות, ממש מצחיק. שתיים, מזל שאני נותנת פה הסברים, אז הן לא מקשיבות לשתיכן. תמשיכי, תמשיכי. ושלוש, ותראו איזה יופי. מהמם. סיגל, תראי זה מושלם, נכון? כן. נכון שאני מהממת? מדהימה. את רואה? טוב, אז קודם כל שאת באת נותנת לי נשיקה, לא לענתי. קודם כל לך. ודוחפת, ותראו איזה יופי, איזה צבע מהמם בנות, איזה כיף להתחיל את הקיץ. ממש כבר נמאס מכל הצבעים הקיים, די, ובטח תשמעו אותי בסוף הקיץ מתבחנת שאני כבר מתה לשים שחור ואפור וכחול, אבל די, זהו, בא לי כבר צבעי קיץ לשים ללקוחות, איזה אור זה נותן. אז זהו, אז אני מסיימת עם הציפורניים של סיגל, בהנחה וטיפים נכונים במריחה שלה. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, והטיפ הזה יעזור לכם, ונתראה בסרטונים הבאים. 3 צבעי אדמה, בשילוב שם.